יושבת ראש ועד הורים יישובי מרדה חסון, את קיימת היום פגישה לבדוק את הנושא הזה של 6 ימים, 5 ימים, כולם הגיעו, הכל בסדר? מה קרה פה? כל הוועד הגיע, האמת, דיברנו, אנחנו הולכים לעשות סקר, נפיץ את זה בכל בתי הספר, לכל התלמידים, להורים, ואחר כך נקבע. הפעם החלטנו פה אחד, כל הוועד היישובי, שאנחנו נחליט ונשפיע הפעם במועצה מקומית. אנחנו לא ניתן שהם יקבלו החלטות לבד, אנחנו, הוועד היישובי, נחליט. תשמע, אני לא פוסלת את 6 ימים. אני אישית, הדעה האישית שלי, לא הוועד היישובי, הדעה האישית שלי, 6 ימים. למה? כי אני למדתי אז 6 ימים והיינו מאוד מוצלחים, ואני מאוד נהניתי אז שלמדתי 6 ימים. אבל אני לבד לא יכולה להשפיע, יש לי ועד, אנחנו נקבל החלטה ביחד ואחר כך נצא לדרך. הבעיה היא שאם אתה תלמד, תעביר את הנוהל ל6 ימים, אז אתה תלמד כל יום, התלמידים ילמדו עד 1:30, גג עד 2, 1:45. אז תהיה לבעיה להורים שעובדים. ואם יישאר העניין 5 ימים, אז הילד מקבל יום חינוך ארוך, ואז הילדים נשארים עד 3 בבית הספר. מתי אתם תקבלו החלטה? אחרי שנפיץ את השאלון, ואחר כך נדון בעניין. אבל להורים, אני פונה להורים, כל אחד שבאמת ייתן את הדעה שלו, ואנחנו הפעם נלך על דעת הרוב, ואנחנו נעשה רק לטובת הילדים. היום גם הוועד בחרנו בתמיר לסגן של יושבת הראש שלי. כמובן, אני מברכת אותו ומאחלת לו הצלחה ועבודה מהנה. תמיר חלבי, עכשיו אתה סגן ולא עוד אחד בוועד. אז אתה בעד 6 ימים או 5 ימים? העמדה שלנו בבית ספר חדשני, בתור סגן יו"ר בית ספר חדשני, אחרי שהייתה לנו ישיבה אתמול בשעה 6, הוחלט על 5 ימים באחד. אבל אנחנו פה עם החברים של הוועד היישובי, עם היו"רית גברת מרדה חסון, הגענו לסיכום שאנחנו נעשה שאלון יחולק לכל ההורים ביישוב דאלית אל כרמל, והם יחזירו את זה לכל נציג או כל יו"ר בית ספר, ואנחנו נעשה את הסקר לפי זה. מי בודק את הסקר הזה? מרדה, באמת, מי בודק את הסקר? איך הסקר הזה בנוי? השאלון הזה. אנחנו ההורים. כאילו מה תשאלו, 5 ימים, 6 ימים? אנחנו נבנה סקר. אנחנו בטח ניקח לנו מישהו שהוא מבין עניין. לא סתם נבנה סקר מעל דעתנו, על דעת עצמנו. אז נפיץ אותו. למי אתם נותנים אותו? להורים? לתלמידים, התלמידים יעבירו להורים, וגם אני מאוד רוצה גם לתלמידים שיהיה להם חלק בזה. גם הדעה של התלמידים חשובה לנו. שההורה יתייעץ עם הבן שלו, עם התלמיד, ויחזירו את התשובה שלהם בשיתוף פעולה מלא ליו"ר בית הספר או סגן יו"ר בית הספר. עכשיו רגע, מערכת החינוך, הסגל המורים, אלה שמובילים, הם רוצים 6 ימים. יש חלק שלא רוצים 6 ימים. אז יש שם מחלוקת במערכת החינוך. מר חסין, אני מבין אותך. אנחנו מבחינתנו רוצים את טובת התלמיד. רוצים לעשות שאלון להורים. ההורים הם התפקיד הראשון, הם התפקיד. השאלון הזה הוא זה שיקבע מה תחליטו? אני חושב השאלון שאנחנו נוציא אותו, ועד ההורים היישובי, הוא יביא את ההחלטה. הוא ישפיע על ההחלטה של המעבר מ5 ל6, או נשאר במתכונת של 5 ימים. זה שאלון לכל ההורים. אנחנו משתפים את ההורים ואת התלמידים. עוד שאלון, עוד בדיקה. תשמע, זאת ישיבה ראשונה לוועד ההורים היישובי בדאלית אל כרמל בנושא הזה. אנחנו לא קיבלנו שום החלטה בישיבה היום. דיברנו, סיכמנו שיהיה שאלון, והשאלון הזה הוא שיכריע, בדיוק הוא שיכריע את העניין הזה. אנחנו בטח בשיתוף פעולה נהיה עם המועצה המקומית, עם אגף החינוך, אבל יש שאלון, אנחנו צריכים לשאול את ההורים ואת התלמידים. איך ששואלים במועצה המקומית את המנהלים ואת המורים ולא יודע מה, איך עושים את הפרוצדורה הזאת. אבל אנחנו מבחינתנו לא רוצים לקשל בנושא הזה של המעבר מ5 ל6 ימים. מספיק מה שעברנו בשנים שעברו, אנחנו רוצים לקחת את זה הכי טוב, לעשות את הכי טוב ואת הבדיקה לעומק.
בגלל זה אנחנו הצענו, רוב הוועד היישובי זה כולל גנים? השאלה פה גם כולל... לא היה נציג מגני הילדים היום, לא היה מר רשדי חמאדי, אבל אנחנו נדבר איתו, בטח הוא ייקח שאלון ויעביר את זה להורים בגנים ויחזירו את זה. אנחנו רוצים לעשות את העניין הזה על הצד הטוב ביותר, שאנחנו לא נכניס לעצמנו גול עצמי. לא רוצים לעשות, אנחנו רוצים לעמוד ליד ההורים וליד התלמידים. הכי חשוב בנושא הזה הוא התלמיד. מירלה, מה אומרים הפוליטיקאים? אנחנו לא מדברים עם פוליטיקאים. אבל הם אלה שיחליטו בסוף במליאה בטח. את האמת, חסן, הפעם אני לא אתן לפוליטיקאים שיחליטו. אנחנו ההורים הפעם יהיה לנו החלטה שלנו ואנחנו נשפיע. בטח כמו שאמרה גברת מירדה חסון, יו"רית יישובית, שהיום נבחרתי פה אחד ועד יישובי כסגן או מזכיר ועד היישובי בדאלית אל-כרמל. אז אני מבטיח שאני אעשה את העבודה על הצד הטוב ביותר. אני מאוד מודה לכם. תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב.